טוב, היי כולם, כאן זה זיו בר, והיום אני טיילתי לי ברחבי היוטיוב וראיתי פרסומת ישראלית ממש מוזרה. בואו נתחיל לראות אותה. בנות, יש לנו משהו לספר לכן. אקספיין 2015. שוב התקופה בחודש מרגישה כמו בעונש. מה לעזאזל אני ראיתי עכשיו? רגע, מה אני ראיתי עכשיו? אוקיי, זה פרסומת על מישהו שעושה פרסומת לנשים, לא יודע על מה, בוא נמשיך לראות. תאמיני לי כשאני אומר אפשר לסבול פחות יותר. זמרוס, איך אתה יודע שאפשר לסבול פחות? מה היה לך פעם כזו? מה אתה עשית שינוי סקסואל? רצינו פרסומת שתביא צפיות, אז חשבנו מה נערות אוהבות. מישהו זרק להקת בנים. אוקיי, מה בנות אוהבות בגילנו? אייפונים, כסף, שופינג, מה עוד? וכן, גבר אמיתי. אז תראו גבר אמיתי, ושאתם רוצים פרסומת טובה, תבואי פרסומת של תנובה, לא יודע, לא של תנובה. איזה פרסומת עוד יש? פרסומת הזאת של תנובה, כן. עכשיו כולם ביחד על עננים, כן אנחנו שרים על כאבי מחזור. אוקיי, למה אתם שוב שרים על כאבי מחזור? מה אתם כאילו, היה לכם מחזור פעם כאילו שאתם יודעים שזה כואב וכל זה? ולמה לעזאזל כתוב שם זאב? כאילו, מה הקטע? מזכיר כדור שיפחית את הכאב, נופן עם הקופסה עבודה. מה? פשוט מה אני ראיתי עכשיו? נורופן עם הקופסה ורודה, קנו את זה בנות, כי אתם צריכות את זה. תחליפו את הרקע לנוף של שקיעה, אנחנו חברים בלהקת בנים. מר זמרוס, זה לא עושה אותך יותר סקסי כזה, שאתה עם ריקה של שקיעה, תאמין לי, וכבר הבנו לפני כמה דקות שאתה חבר בלהקת בנים. הכריחו אותנו לעשות בנים, מסתכלים למצלמה במבט חודר, אפשר לסבול פחות יותר. שוב, זה לא עושה אתכם יותר סקסי שאתם עושים כאן מבט כזה למצלמה. זה לא, זה פשוט לא. מה אתם לא מבינים? מה אתם לא מבינים? ושוב הוא עם הכאבי מחזור שלו האלה. איך אתה יודע שמחזור כואב? כאילו היה לך פעם. כן, אנחנו שרים על כאבי מחזור שכואב, אז ככדור שיפחית את הכאב, נורופן עם הקופסה עבודה. אני גבר עם קול של ילדה. שוב הם עם הכאבי מחזור. תקשיבו, זה לא כאילו אתם כאילו לא יודע, אומרים משהו, לא יודע. לא, כאילו עם הקופסה הוורודה, מה זה? את לא צריכה לבכות, נורופן מפחית את הכאב לעד 8 שעות, כדי שיפול לך סוף סוף האסימון. טוב, הבנו את הקטע. קחו נורופן, בנות, קחו נורופן ויש לכם מחזור. אם אתם מקשיבות להם, לא יודע. אולי זה עובד, אולי זה לא עובד. מי יודע, רק אלוהים. הכנסנו קטע ראפ לפני הפזמון. אני קטע קצר שמרמז המהירות, יאו. פעם ראשונה שראיתי את הפרסומת הזאת, חשבתי שבקטע ראפ הוא אומר ניגה. באמת, אני חשבתי שהוא יאמר את זה, אבל לא. טוויסט בעלילה. כן, אנחנו שרים על כאבי מחזור חולף, אז ככדור שיפחית את הכאב, נורופן עם הקופסה עבודה.
טוב, הבנו את הקטע של הכדורים, כמה פעמים אתה צריך לחזור את זה למען השם? נותן לראות את השאר של הפרסומת. נותן לכם 3 ניחושים איך הפרסומת מסתיימת. 20 ניחושים קחו, 40 ניחושים עליי. הם מורידים את החולצה. עכשיו זה הזמן להוריד את החולצה. אני עושה תנועות מוגזמות, משלב את זה עם קצת הבאות, כי אני שכחתי את המילים. רגע, רק אני שמתי לב לתנועה מוזרה אחת שהם עשו במהלך ההורדת חולצה הזאת. טוב, תקשיבו, מה שעשיתי שם עם התנועה הזאת זה לא נראה טוב, זה ממש לא נראה טוב. תעשו פרסומת חוזרת ותורידו אותה, אני רציני לגמרי. טוב, בזה מסתיים את הפרסומת שלנו, הם פשוט ממשיכים לומר טוב, תודה שצפיתם, אנחנו ניפגש בסרטון הבא בעוד פרסומות אולי. תודה שצפיתם ולהתראות.